אין ספק שהפעילות של האורחת הבאה שלי מאוד שנויה במחלוקת. נכון? אומרי. בוקר טוב, עורכת הדין לאה צימל. איך יורדים למעצרים פה? במעלית אפשר. זה יורד לנו? לאה, מה יהיה הסוף, תגידים? לא, מה? מה אתה חושב? מה, מתי אתה חוזר למותר? אני כבר למותב לא אחזור בטח. למותב בלבד. למותב בלבד. את מסנגרת על מחבלים, למשפחותיהם. דמיינתי אותך אחרת לגמרי, גבוהה, כזאת, יותר ג'בארית. את הזנב ואת השפה של השטן נשארתי בבית. לא, לא, בכלל לא בקטע. כינו אותך ככה, אבל נכון? שטן וכל מיני כאלה. כן, היו כינויים מכינויים שונים. איזה עוד כינויים היו לך? שני. בוגדת, שמאלנית, פרקליטת השטן, כל כמקובל. זה פוגע לך? לא, יש תקופות שכינויים כאלה מחמאה. אני תמיד קיבלתי את זה בתור מחמאה.